תשכח מי הראשון שתפס אותך. רק אשים את הסניש הזה בצד. שלום לכם תלמידים יקרים. ברוכים הבאים לממתקים המחושבים של מדאם סוכריה לשוקולד בסוכה בונבון. אל תתביישו. התקרבו. רק אל תיגעו בלי לשאול. חלק מהממתקים נושכים בחזרה. אז בא לכם קצת ממתקים מחושבים? אתם כבר מכירים או שאתם רוצים שאני קצת אראה לכם? בטח. אז נתחיל עם הקלאסיקות. כאן מימין יש טופי טרולים. נראה תמים? אולי. אבל כל סוכריה תשנה לך את הכל ל3 דקות. 1, 2, 3. אגב, כל הממתקים נראים לא מיוחדים, סטנדרטיים לגמרי, בשביל לא למשוך תשומת לב ולא לעורר חשד. גם על זה חשבנו. אני אשמח להדגים. מושלם לבלבל מורים. בכל אופן, פה יש לי קוביות זיכרון בטעם ענבים וקינמון, אבל כל קובייה תחזיר אותך לזיכרון מהילדות. זיכרון מתוק מהילדות. לפעמים אפילו לא שלך. של מי הסבתא הזאת עם המרק שם? יש לי את העכברונים האלה. אם תשכנע חבר לכיתה לאכול אותו, אתם יכולים לנחש מה יקרה לו. יש לנו בוודאי גם דברים אחרים. למשל, את ופל השוקולד הזה, אבל הוא לא בטעם שוקולד. כל קובייה היא בטעם מזעזע אחר. יש למשל בטעם קי, יש בטעם שעוות אוזניים, יש בטעם סמרטוט רצפה אפילו, מעופש. גרביים המסריחות של אח שלך. כל אח, לא באמת אח שלך. למרות שאני מכירה את אח שלך רון. זה היה יכול להיות גם שלו. יש לנו כאן משהו שאני אישית מאוד אוהבת. יש לנו בכל מיני צבעים. רגע, אני אוציא.
הן שערות גיחוך. בולעים שערה כזו, ואז במשך 10 דקות כל דבר נראה מצחיק ומגוחך, ולא מפסיקים לצחוק. כל דבר, אפילו שיעור בשיקויים, יראה מצחיק. אז מה תבחרו היום? או שאולי הממתק כבר בחר אתכם? אוקיי. יש לי כאן עוגיות גורל. ועוגיה כזאת נותנת לך נבואה שמגשימה את עצמה. העניין הוא שלא כל הנבואות כאלה נחמדות, אז כדאי להיות מוכנים. היה לי פה עוד משהו מעניין. המסטיק הזה. זהו מסטיק אובך הזיכרון, וכשלא אשים אותו מעל הראש הוא מתבצר ענן, ופה רואים את המחשבות שלך. אתה יכול להציע את זה בכיף למישהו ולגלות מה הוא באמת חושב. שוקולד תמים לכאורה הופך אותך ישר למכשפה מכוערת. בום. אפשר לתת את זה למלכת הכיתה בנשף. במקרה ונתקעת בלי כסף, בא לך לקנות ברצפת למשל, השוקולד הזה עובר כמו כרטיס לכל דבר. גנבה עם המחיר של הברצפת היום הם הגנבים האמיתיים. מה עוד יש לי פה מעניין? יש לי ארנבים בכל מיני גדלים, וזה כמובן תלוי בגודל, אבל מי שאוכל את הארנב הזה מוכפל. כן, אם תאכל ארנב קטן אתה תוכפל ל2, ארנב בינוני תוכפל ל4 וכן הלאה. וככה זה עד סוף היום. אם אתה צריך להספיק כמה דברים ולהיות בכמה מקומות בו זמנית, האמת היא שזה דבר לא רע בכלל. לא רע בכלל. אבל אנחנו לא לוקחים אחריות על שום דבר שהכפיל שלך עושה, אוקיי? הם לפעמים יכולים להיות טייסטונים, אני רק אומרת. אוקיי. יש גם ארנבי ג'לי, והם נותנים לך את היכולת לקפוץ מאוד גבוה. יש לך פה כל מיני צבעים,
יש גם כל מיני צורות שונות, אבל בגדול כולם נותנים לך את אותו אפקט. וזה לקפוץ, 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 לקפוץ. פה יש לנו סוכריות מתפוצצות. כמובן שהפיצוץ יוצא רק אתנחתה קומית קצרה והוא לא מסוכן, זה רק פיצוץ קטנטן, יכול להיות קצת עשן מהשיער, אולי מהאוזניים, אבל לא משהו רציני כמובן. יש לנו גם לשונות טופי מתגלגל, שכל ליסה מעריכה את הטופי בפה. יש לנו למשל כדורי צחוק מתפרץ, ואז בעצם מתפרץ לך צחוק מתגלגל מהבטן למשך 10 דקות. גם אם אתה עצוב, יכול להיות מביך. יש לנו פה איפשהו גם מרשמלו מהפנט, אתה מהפנט איתו לחצי דקה. טוב. רגע. יש לנו פרפרוני קשת בענן, מתעופפים לכל מקום ברגע שאתה פותח את השקית או את העטיפה. חלק מהם מתיישבים לך על האף. ויש גם עטלפים. עטלפים פחות נחמדים, הם נתקעים בשיער, למשל, אני אראה לך. כנראה שזה בכל זאת היה פרפר. כן, האמת היא שיש לנו כאלה גם. קוראים לזה סוכריות היפוך זמן, אבל רק 10 שניות אחורה. מאוד עוזר אם אמרת איזה שטות ואתה מתחרט עליה. קורה לי לא מעט. יש לנו גם עוגיות סוד שמגלות לך סוד, אבל צריך להיזהר כי לפעמים הן גם ממציאות אותו. ודבר אחרון, יש לנו שפתוני אהבה, שאם אתה אוכל אותם, באותו רגע כולם סביבך חושבים שאתה חמוד במיוחד. מסוכן במסדרונות הולוקולץ. ואחרון חביב, אני נותנת לכם לכל אחד כזה, אבל אני לא אגלה לכם מה זה, אתם תצטרכו לגלות לבד. תודה רבה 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 שבאתם. תבואו עוד ותספרו לי מה יצא.